וואלה מדהים, תענוג, מחר, השקה, מתרגשים, דיסק חדש, אחרי הסיבוב של שנתיים, אנחנו באיזה עצירה, איזה קוסקוס אצל אימא, כל סבבה. אז בואו אנחנו נתחיל לשמוע, ואחר כך נדבר ככה, קודם שומעים, אחר כך מדברים. שם האלבום. אה, פרנד. האלבום עצמו, מחורי עשייה שלו. בוא נתחיל עם השם, אנה ערף, שזה כמובן כתוב אנה, A-N-A-R-F-O-T-O-T. נכון, בעצם אנחנו שרים בעברית, אנחנו משלבים בין התרבויות, אנחנו ישראלים. אוויר, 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 סלושם, אוויר, אתה תה. ומהמוזיקה הערבית, ואיזה שם מאגד את כל השלושת השפות האלה, צורת המגניבה מאנה ערף. וגם כמובן המשמעות של פשוט אנחנו לא יודעים כלום.
נערף עם הקטע באמת יפה הזה שנקרא אהבת חינם, בעצם סוג של מוטו שמוביל אתכם. קלאס! כן, אני קורא לזה ככה. אהבת חינם. ביוטיפול! וואלה, שני מילים. וואלה! פינה מאוד גדולה, וזה שיתוף פעולה עם...